מסתכל על אנשים, ואני יודע שהם שמים לב שאני שם, גם כשאני בבית. מה שמנחה אותי זו המצלמה. המצלמה הזו, הכללה של החיים שלי. מוזר להגיד שאני לא זוכר שום דבר, חוץ מאותו המקום שכל הזמן מושך אותי אליו. המקום שבו אני מצלם את כולם, מתעד אותם, ומוודא שאף אחד לא שוכח מי אני, ואיך אני נראה, לעולם. אני מתעורר בבוקר. אני לא מזהה מי אני, מה אני עושה. הדבר הראשון שאני עושה זה לקחת מצלמה ולרדת כדי לצלם את העוברים והשבים. אולי ככה אני אצליח למצוא חבר, מישהו שיבין מה שאני עובר. מה זה לאבד את כל הזיכרונות שלך? מה זה לאבד הכל בשביל שליחות? ועוד איזו שליחות, בשביל השטן בכבודו ובעצמו. זה גורם לך להרגיש רקוב. אתה מרגיש שאתה עושה דבר נורא. מבפנים זה כואב לך, זה שורף לך. זה הופך אותך למשהו שאתה לא. לקח לי כמה שבועות למצוא מישהו מאז שזה קרה. בסוף הצלחתי. מצאתי את מי שרציתי למצוא. מישהי שתוכל להיות איתי. בזמן הזה קוראים לה לי. היא חולה במחלה נדירה, נותר לה זמן קצוב לחיות, אבל היא הבחורה הכי יפה שראיתי בחיים. אני מרגיש שזה הופך אותי למשהו אחר. השליחות הזו, העבודה הזו בשביל השטן. אני לא מרגיש אני, אני לא מרגיש שלם ממה שאני עושה. אני מרגיש מעוות, אני מרגיש אשם. גם כשאני חושב ומסתכל עלי, אחרי שכבר הספקנו להכיר, אחרי שכבר קבענו להיפגש על היער, אני יודע שאני עושה דבר היום ונורא. אני מרגיש רקוב, השליחות הזו היא לא בשבילי. ובפנים זה כואב לי, זה שורף לי. זה הופך אותי למשהו שאני לא. זה הופך אותי למלאך המוות. כן, את יודעת, כאילו, מה הביא אותנו עד לכאן? קמתי בבוקר, היה שקט, כרגיל. אין לך מה לעשות, כאילו... את יודעת שאת רוצה לנצל את היום הזה, אבל... אין לך מה, אין לך בראש, כאילו... ומה היית עושה, אם היית יכולה לעשות משהו? הייתי רוצה לטייל בעולם. מה יש לראות בעולם? לראות איך כל אחד חי את החיים שלו גם בארצות אחרות. אני לא מבין את זה. מה כל כך מעניין בלראות איך אנשים אחרים חיים? את לא היית רוצה שיהיו לה חיים משל עצמך? כבר יש לי חיים של עצמי. איזה? כאילו, כמה שאפשר. אין לך חיים משל עצמך. למען האמת הם ברוך הם מעניינים, כי הם עוד מעט נגמרים. אני לא חושב ש... אם אני לא יכולה לחיות את החיים שלי, למה שאני לא אנסה לחיות אולי חיים של אנשים אחרים? את יודעת, המקום הזה, אפשר להגיד שסוג של גדלתי פה. פה? פה. מה יש לעשות פה? משעמם. משעמם? זה לא מקום משעמם. אפשר למצוא פה הכל, בגלל זה אני תמיד עם מצלמה. כי גם אם תדפקי על הדבר הכי מובן מאליו, כמו הגוש השחור שיש כאן על הרצפה,
יכול להיות שיש סיפור שבגללו יש שם גוש שחור. שקט פה, מאוד שקט. בשבילי אפילו שקט מדי. מראה עלול להטות. אני חושבת שאם היית כמוך פה, כנראה לא הייתי נהנית מזה, כי הייתי נכנסת למחשבות של עצמי, ולפעמים זה לא רעיון כזה טוב. ומה המחשבות של עצמך? מה מטריד אותך? דווקא מעניין אותי. לא יודעת, אני חושבת אולי לפעמים שהחיים שלי קצת בזבוז, שאם הייתי מישהו אחר אולי זה היה יותר טוב. תגידי, מצלמה החזקת פעם? את רוצה? מיליון דולר. נראה כמו תחץ. אחר כך תראה איזה גרוע אני מצלמת. טוב, תזירי, די. היא יקרה ללבי המצלמה הזאת. אתה בטוח? אתה חתיך? תעשה פוזו, תעשה חיוך. לא, זה לא ילך, תביא. טוב בשטויות האלה. לא זורם בכלל. לא, אני מעדיף להיות מאחורי המצלמה. חבל. אז מה עוד בא לך לעשות? מה עדיין לא הספקת לעשות? באמת שלא הספקתי לעשות. מה בן אדם רגיל צריך לחיות בחיים? די ברור שאני לא בן אדם רגיל. ואם היית... אני צריכה להתאהב אולי. להתאהב? אני פעם התאהבתי, זה לא נגמר טוב. לי הפתיע אותי. אני משתדל שלא לזכור את הזיכרונות שעולים וצפים לפעמים. אבל משהו בה מושך אותי לעשות אחרת. נוח הצליח להראות לי צדדים שונים של העולם. התאהבתי בו, ככל שהזמן עבר. הוא לקח אותי לים, הוא הראה לי את השקיעה, נבנה בי אמון כלפיו. אני סוף סוף מרגישה חופשייה. משהו בגורם לי לגעת בנקודות האלה שאני לא מעז לגעת בהן בכלל, לנסות ולהבין מי אני, מה אני עושה. החזיונות שיש לי על אותו המקום, הם סוף סוף הופכים להיות בהירים בזכותה. היא צילמה את השלט, אותו שלט שאני בחיים לא אשכח. יער רמות באר שבע. אותו השלט. היא מצלמת אותי הולך. פוסע על כביש, על השביל בדרך לאותם בניינים שבהם אני גר. אבל נמשך אל היער. בסופו של דבר, אני זוכר דבר אחד. אני זוכר שהסתכלתי על הערים וראיתי אותם הופכים אדומים. כאילו הם מושכים מישהו לשם. בערים הייתה צורה של גרזן. גרזן שמחכה לטרף הבא שלו, עומד סבלני ומחכה. אני לא זוכר שום דבר חוץ מדבר אחד. נעל אדומה. זוכרת שסיפרתי לך על נעל אדומה? כן. זאת הייתה הנעל האדומה שלה. פשוט החליטה שנמאס לה ממני ובעטה לי בראש. כן? את היית בועטת למישהו בראש? לא. טוב לדעת. ותגידי, מה היה קורה אם היית חיה לנצח? כן. אולי במובן מסוים אני שמחה שזה נגמר פה, כי... אולי זה משהו... לנצח זה לא דבר שהוא מענה כל כך. אני חי לנצח, את יודעת? חי לנצח? כן. אני חי לנצח. אני כאן כי יש לי איזשהו תפקיד.
לפעמים אני רואה הבזקים. הבזקים שאני לא יודע כיצד להסביר. רגעים שאני מרגיש שהכל הופך להיות שחור. רגעים שבהם אני נזכר, אבל לא באמת. אני מנסה להיזכר. הדבר היחיד שאני זוכר הוא את היער. היער ונעל. נעל אדומה. נעל של השטן. נעל שבועטת בי. משם אני כבר לא זוכר כלום. מי אופק נעל בתמונה? נשבעת לך, דניאל. רוצה לזרוק אותי. אני לא יכול לעשות את זה. לא, מה היה, נו? אני משרת את השטן. את השטן משרת את אישה. ואני, אני מלאך המוות. אני מלאך המוות, וידי גבולות אל אשת הגיהנום.